פרק שלישי, משנה א', התורם קישוט ונמצאת מרה, אבטיח ונמצא שרוח, תרומה ויחזור ויתרום. התורם חבית של יין ונמצאת של חומץ, אם ידוע שהייתה של חומץ עד שלא תרמה, אינה תרומה. אם מי שתרמה החמיצה, הרי זו תרומה. אין ספק, תרומה ויחזור ויתרום. הראשונה אינה מדמעת בפני עצמה ואין חייבים עליה חומש, וכן השנייה. אומרת המשנה, התורם קישוט ונמצאת מרה. קישויים, יש קישויים טובים ויש קישויים מרים. עכשיו, הירושלמי מסביר את המשנה שיש לנו ספק, הקישוע הזה, האם הוא נפסל ממאכל אדם או לא? הוא כל כך נהיה מר שהוא נאכל על ידי הדחק ואולי גם נפסל מאכל אדם. אז זה ספק הדדינה. התורם קישוט ונמצאת מרה, אבטיח ונמצא שרוח, ואני לא יודע אם האבטיח הזה יגיע לדרגה כזאת שהוא כבר לא מאכל אדם. יש פירוש אחר פה במשנה, אבל כך מסביר הירושלמי והרמב"ם והשולחן ערוך את המשנה, שהספק פה זה הספק האם הקישוט שנמצאת מרה זה נהיה מר עד כדי כך שזה לא מאכל אדם, ואם האבטיח הזה שנמצא שרוח, האם הוא הגיע לדרגה שכבר הוא לא מאכל אדם. זה הספק. מה עושים כשיש ספק? התורם קישוט ונמצאת מרה, אבטיח ונמצא שרוח, ואני לא יודע אם זה נפסל מאוכל אדם או לא, תרומה ויחזור ויתרום. אז זה תרומה, ומספק אתה צריך לחזור ולתרום עוד פעם, כי אולי מה שתרמת כשזה היה מר, אם זה הגיע למרירות כזאת שנפסל ממאכל אדם, והאבטיח הסריח בצורה כזאת שנפסל ממאכל אדם, זה לא חל, אתה לא יודע. תרומה ויחזור ויתרום, תורם פעם שנייה. ומה הדין? שתיהם זה ספק שתיהם, אני לא יודע האם התרומה הראשונה חלה או התרומה השנייה חלה. זה לא דומה למשנה למעלה. בפרק א' משנה ח' תרומה ויחזור ויתרום, שהראשונה היא דאורייתא והשנייה היא סתם מדרבנן, כמו שלמדנו שם שהראשונה מדמעת והשנייה לא מדמעת. פה זה ספק דאורייתא, אני לא יודע אם התרומה הראשונה נתפסה או התרומה השנייה נתפסה. אז מה עושים? תרומה ויחזור ויתרום, אז שתיהם זה ספק תרומה. אותו דין אומרת המשנה, עוד צורה של ספק. התורם חבית של יין ונמצאת של חומץ. אפשר לתרום מיין על חומץ? אפשר לתרום מחומץ על יין? כן, אמרנו שזה מין אחד. להלכה כמו רבנן, שיין וחומץ זה מין אחד. ואפשר לתרום מיין על חומץ, ובדיעבד גם חומץ על יין אפשר, זה מן הרעה לטובה. אז מה פה, למה פה לא? פה אומרים פה הרמב"ם והמפרשים, שאפשר לתרום מיין על חומץ אם לכתחילה, אם אתה יודע שזה יין וחומץ, אבל אם אתה באת לתרום יין ובסוף יתברר שזה חומץ, זה אצלך אדם, כלפי הבן אדם, זה נקרא כמו תרומה בטעות וזה לא חל. אז שימו לב מוריי ורבותיי, תמיד שאדם תורם מן הרעה ליפה, מה הדין? אסור לעשות את זה, אבל בדיעבד זה חל. וגם אם הוא טעה, אדם שבטעות תרם מן הרעה ליפה, זה חל. אדם שתרם בטעות מן הרע על היפה, מה הדין? מהטמא על הטהור, זה מן הרע על היפה, נכון? אדם שתרם בטעות מן הרע על היפה, זה חל, כי הוא תרם. אבל ביין וחומץ, דעתו של אדם שזה כל כך קשה לו לתרום יין וחומץ, כי הם נדמה לו שזה כמו שתי סוגים, ואם קרה טעות, זה אפילו בדיעבד לא חל. אז שימו לב מוריי ורבותיי, יש פה דבר אדיר שחייבים לדעת אותו טוב, והכל זה נפסק. כשאדם תורם, יש 3 דברים, יש רעה ויפה, יש טמא וטהור, ויין וחומץ. נתחיל מהרעה ועל היפה. אסור לתרום מרעה על היפה, אסור לתרום תפוחים סוג ג' על תפוחים סוג א', ואם תרמת, זה חל. מה דין בשוגג? זה חל. בין במזיד בין בשוגג זה חל. תרמת. סוף סוף תרמת, נכון שעשית איסור דאורייתא, התורה אמרה כל חלב להשם, בדיעבד זה חל. מה הדין בטמא וטהור? אם אדם תרם מהטמא על הטהור, למדנו למעלה בפרק הקודם,
אם הוא תרם מהטמא לטהור. אם זה בשוגג, נו, בדיעבד זה חל, תרומתו תרומה. אם זה במזיד, זה לא חל, כי הוא הפסיד לכהן. אפילו בדיעבד זה לא חל. ביין וחומץ זה נהיה בדיוק הפוך. אם אדם תורם יין על חומץ או חומץ על יין במזיד, זה נקרא כמו מהרעה לטובה, מהרעה ליפה, זה חל. אבל אם זה בשוגג, אין דעתו שזה יחול, הוא לא רוצה שזה יחול, וזה בדיעבד אפילו לא חל כמו שכתוב פה במשנה. כן? אז יש לנו 3 דינים. רע ויפה תמיד, בין בשוגג בין במזיד זה חל. טמא וטהור, בשוגג זה חל, כדעתו הוא שגג וזה חל, זה רע ליפה, לא כנסו אותו. במזיד טמא, כיוון שהכהן לא יכול לשתות את זה ולהשתמש בזה, כנסו אותו שזה לא חל. בחומץ ויין זה הפוך. אם הוא עשה את זה במזיד זה חל, כי זה רע ליפה, סוף סוף אפשר לשתות החומץ, אפשר להשתמש בחומץ, אבל אם זה בשוגג, דעתו של אדם שיין וחומץ זה כמו 2 מינים, הוא לא רוצה שזה יחול. אז זה היסוד הגדול שלמדנו פה במשנה. אומרת המשנה, תורם חבית של יין ונמצאת של חומץ, ואם הוא היה יודע שזה של חומץ, הוא לא היה רוצה לתרום, זה נקרא תרומה בטעות, אז תלוי. אם ידוע שהייתה של חומץ עד שלא תרמה, אינה תרומה. אם הוא יודע שזה החמיץ כבר לפני שהוא תרם, כי יש בגמרא בבבא, איך יודעים? אם הוא יודע שזה כבר החמיץ לפני כן, לפני שהוא תרם, אינה תרומה. למה? אבל מן הרעה ליפה בדיעבד זה חל. מן הרעה ליפה זה חל, כי דעתו של אדם שבדיעבד הוא כבר עשה שזה יחול. אבל בחומץ ויין, דעתו של אדם שאם הוא יתבלבל, הוא לא רוצה שזה יחול. הוא אומר, מה? חומץ ויין זה כמו 2 מינים, אני אתן חומץ לכהן, הוא לא רוצה שזה יחול. אם היא שתרמה החמיץ, אבל אם זה החמיץ אחרי שהוא תרם, הרי זו תרומה. די, הוא כבר תרם, מה שזה אחרי זה החמיץ, זה עניין אחר. אם ספק, תרומה ויחזור ויתרום. מוריי ורבותיי, יש לנו פה 3 דוגמאות במשנה, ספק תרומה. דוגמה ראשונה, קישואים שנמצאו מרים. דוגמה שנייה, אבטיח שנמצא שרוח, לא יודעים זה מאכל אדם, לא מאכל אדם. דוגמה שלישית, שהוא תרם וזה נהיה חומץ בשוגג, והוא לא יודע אם זה החמיץ לפני שהוא תרם או אחרי שהוא תרם. זה 3 דוגמאות של ספק תרומה. מה הדין כשיש ספק דאורייתא? מה עושים? תרומה ויחזור ויתרום. הראשונה אינה מדמעת בפני עצמה ואין חייבים על החומש, וכן השנייה. מה פירוש? יש לנו דין בכל התורה כולה שאיסור בטל ב-60. נבלה וכל האיסורים שבעולם, כמעט, בטלים ב-60, בטלים ברוב. תרומה היא לא בטלה רק ב-100. כך זה גזירה דרבנן. קוראים לזה מדמה. עד 100 צריך שיהיה 101 כדי שיהיה מותר, 100 כנגד האיסור. אז פה זה ספק תרומה. אם זה היה ודאי תרומה, והתרומה הזאת הייתה נופלת לחולין, זה היה אוסר עד 100. צריך שיהיה 101, אם לא זה כל 100 אסורים. אבל פה שזה רק ספק תרומה, אז לא התרומה הראשונה מדמת, ולא התרומה השנייה מדמת. זה בטל ברוב, לא צריך שיהיה 100 כנגד, כי זה ספק דרבנן לכולה. כיוון שכל הדין הזה שצריך 100 בתרומה שעד 100 זה אוסר, זה רק דין דרבנן, חז"ל לא גזרו רק בתרומה ודאי, אבל פה שזה ספק תרומה, גם התרומה הראשונה היא ספק, וגם התרומה השנייה היא ספק, אז לכן הראשונה אינה מדמת בפני עצמה, ואין חייבים עליה חומש, וכן השנייה. יש לנו עוד דין, מי שאוכל תרומה בשוגג, צריך לתת קרן וחומש. פה מי שאוכל את התרומה הראשונה, או מי שאוכל את התרומה השנייה, 2, זה אכל את התרומה הראשונה, זה אכל את התרומה השנייה, הם לא צריכים להפריש חומש. למה? כי זה ספק, מספק לא נותנים, מוצאים חברה עליו הראיה, הוא לא צריך לתת מספק חומש, זה ספק תרומה. קרן הוא צריך לתת, כי מדובר שזה כבר הגיע ליד כהן, ומדין גזל הוא צריך לתת את הקרן. אבל את החומש הוא לא צריך לתת מספק. מה שאמרנו פה בעזרת השם בלי נדר, נסביר חזק במסכת חלה, שם יש שם דין ודברים הנושא הזה, על קרן וחומש, אבל זה מה ששם מסוכם. שספק תרומה לא נותנים חומש, וקרן נותנים מזה בא ליד כהן. משנה ב' נפלה אחת מהם לתוך החולין אינה מדמעתן, נפלה שנייה למקום אחר אינה מדמעתן, נפלו שתיהן למקום אחד
מדמעות כקטנה שבשתיהן. אומרת המשנה, מה שלמדנו במשנה א' בשלוש דוגמאות, שזה ספק תרומה, תרומה ויחזור ויתרום, גם התרומה הראשונה זה ספק תרומה, וגם התרומה השנייה היא ספק תרומה, אז אם אחת נפלה לתוך החולין, אחת מהתרומות נפלה לתוך החולין, היא לא מדמה תנא דאחד ומאה, כי זה רק ספק, חז"ל ספק דרבנן לכולה, בטל ברוב. וגם אם השנייה נפלה למקום אחר, היא לא מדמת גם את המקום אחר, כי גם שם זה ספק דרבנן לכולה, כל הדין של 100 בתרומה זה רק דין דרבנן, אז אינה מדמתן. אבל אם שתיהם נפלו למקום אחד, אז יש פה ודאי תרומה. אני לא יודע אם התרומה הראשונה היא תרומה, או התרומה השנייה היא תרומה. אז מה עושים? נפלו שתיהן למקום אחד, מדמעות כקטנה שבשתיהן. הן מדמעות, אבל כמה צריך שיהיה 101 כנגד מה? לא כנגד שתיהן, כנגד אחד מהם, וכנגד איזה אחד מהם? כנגד התרומה הגדולה שהוא תרם, או כנגד התרומה הקטנה שהוא תרם. נגיד בהתחלה הוא תרם 1/60 בעין רעה, ואז נהיה לו חומץ והסתפק, הוא אומר, מה קרה לי חומץ כי לא תרמתי יפה? אז התרומה השנייה הוא תרם, תרומה ויחזור ויתרום, הוא תרם 1/40. עכשיו שתיהם ספק, שתיהם נפלו למקום אחד, אז התרומה היותר קטנה מדמת, כלומר צריך שיהיה 101 כנגד התרומה שהוא תרם 1/60 ולא כנגד התרומה של 1/40, כי מספק, אין, ספק תרומה לא מדמת, כי כל הדין של דימוע שתרומה אוסרת עד 101 זה דין דרבנן, ומדאורייתא זה בטל ברוב. אז כיוון שיש פה ודאי תרומה, אבל לא ידוע לי אם הוודאי הוא התרומה הגדולה או התרומה הקטנה, אז צריך שיהיה 101 רק כנגד התרומה הקטנה ולא כנגד התרומה הגדולה, כי ספק דרבנן לכולה. מה שצריך להוסיף פה רק דבר אחד, כל הדין שצריך 101 זה רק אם זה מין במינו, אם התרומה התערבה מין במינו, אבל אם זה מין בשאינו מינו, אז זה בטל ברוב, כמו שכתוב בלקמן. אז אם כן, מה פירוש פה במשנה שמדמות כקטנה שבשתיהם? הרי אחד מהם זה חומץ, זה החמיץ, אז זה מין בשאינו מינו, במה זה נפל? אז אומרים המפרשים שמדובר שגם התרומה השנייה החמיצה לו, וזה עכשיו יתערב בחומץ, והכל זה מין במינו, ולכן צריך 101 כנגד הקטנה. אבל אם זה יתערב ביין, אז זה מין בשאינו מינו, אז לא צריך 101 בכלל. בלאו הכי זה בטל ברוב ולא ב101. משנה ג' השותפים שתרמו זה אחר זה. רבי עקיבא אומר תרומת שניהם תרומה, והחכמים אומרים תרומת הראשון תרומה. רבי יוסי אומר אם תרם הראשון כשיעור אין תרומת השני תרומה, ואם לא תרם הראשון כשיעור תרומת השני תרומה. השותפים שתרמו זה אחר זה, אנחנו למדנו למעלה בפרק א', משנה א', 5 לא יתרומו ואם תרמו אין תרומתם תרומה. התורם את שאינו שלו, אדם לא יכול לתרום משל חברו, ולא מספיק ניחותא, אמרנו שבשם רוב הראשונים צריך שליחות לתרומה, לא מספיק אפילו ניחותא, או שיש דין זכין לאדם שלא בפניו וכו', דיברנו שמה, אדם לא יכול לתרום אצל השני, אומר אני עושה לו טובה, אין דבר כזה, צריך רשות, צריך שישלח את השליח. מה הדין שותפים? אנחנו שותפים, כל השדה של שתינו, עכשיו אני רוצה האם תורמים או לא. אז ככה, אם ימחו אחד השני, זה כתוב מפורש ברמב"ם, כן, בגמרא ובירושלמי ברמב"ם, אם אחד אומר לשני, כמובן, כשאני נמצא, אני תורם, כשאתה נמצא, אתה תורם, אז ודאי שהם יכולים לתרום, אבל הם לא ימחו, לא דיברו, היו שותפים, לא דיברו, מה הדין? אומרת המשנה, אז השותפים שתרמו זה אחר זה, הם יכולים לתרום גם לכתחילה, אבל מה קורה כשהשני בא ותרם אחרי הראשון והוא גילה דעתו שמה שהראשון תרם הוא לא חשב שהראשון יתרום לו? רבי עקיבא אומר תרומת שניהם תרומה. רבי עקיבא אומר ששותפים לא תורמים אחד לשני, ואם השני תרם אחרי הראשון אז התרומה של הראשון חצי חולין וחצי תרומה, והתרומה של השני חצי חולין וחצי תרומה. והחכמים אומרים תרומת הראשון תרומה. רבנן סוברים שאפשר לכתחילה
שותף לתרום, ותרומת הראשון תרומה, ולא תרומת השני תרומה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי בא לפרש את רבנן, והלכה כמובן כמו רבנן ורבי יוסי. רבי יוסי בא ומסביר, אם תרם הראשון כשיעור, אין תרומת השני תרומה, ואם לא תרם הראשון כשיעור, תרומת השני תרומה. כלומר, אם הראשון תרם בצורה הנכונה 1/50, והשני תרם אחריו, אז השותפים יכולים לתרום לכתחילה, אז תרומת הראשון תרומה, השני זה כלום, כי הראשון תרם כשיעור. אבל אם הראשון לא תרם כשיעור, הוא תרם פחות ממה שצריך, 1/60, אז תרומת השני גם כן תרומה. הוא מסביר את רבנן. כלומר, שותפים יכולים לתרום אפילו לכתחילה, בין אם הם חום זה ודאי, גם כשלא עם חום יכול לתרום. אם אחד אמר לשני לתרום, אז הוא לא יכול, תרומתו תרומה בדיעבד לגמרי. אבל גם אם הוא לא אמר לו, שותפים יכולים לתרום, אבל אם הוא יתרום לא טוב, והשני יתרום אחריו, אז התרומה של השני גם כן תרומה, כמו שרבי יוסי אומר. אם תרם הראשון כשיעור הנכון, 1/50, אז אין תרומת השני תרומה. ואם לא תרם הראשון כשיעור, תרומת השני תרומה. משנה ד' במה דברים אמורים ושלא דיבר? אבל הרשה את בן ביתו, או את עבדו, או את שפחתו לתרום, תרומתו תרומה. ביטל, אם עד שלא תרם ביטל, אין תרומתו תרומה. ואם מי שתרם ביטל, תרומתו תרומה. הפועלים אין להם רשות לתרום, חוץ מן הדרוחות, שהן מטמאים את הגת מיד. למדנו במשנה הקודמת, משנה ג', מחלוקת בין רבי עקיבא לרבנן, השותפים שתרמו זה אחר זה. רבי עקיבא אומר שאם שותף תרם אחרי חברו, מתברר שהתרומה של הראשון איננה תרומה שלמה, תרומת שניהם תרומה. התרומה של הראשון פעלה חצי, והתרומה של השני פעלה חצי. רבנן סוברים שאם הראשון תרם כדין, אז התרומה של השני בכלל לא חלה. אבל רבי עקיבא סובר שתרומת שניהם תרומה, שהתרומה של הראשון חלה במחצה, והתרומה של השני חלה מחצה. באה המשנה ואומרת שגם רבי עקיבא מודה במה דברים אמורים ושלא דיבר. מתי אנחנו אומרים שאם הראשון תרם ואחרי זה השני תרם זה גם תרומתו תרומה? כשהוא לא אמר מפורש לשליח שיתרום, אבל הרשה את בן ביתו, אבל נתן רשות לבן ביתו לתרום, שלח אותו שליח לתרום, לפי רוב הראשונים צריך שליחות בתרומה, אבל הרשה את בן ביתו, שלח אותו שליח לתרום, או את עבדו הכנעני, אם הוא שלח אותו שליח לתרום עבורו, אף על פי שעבד כנעני חייב במצוות רק כאישה, הוא לא חייב בכל המצוות, הוא חייב במצוות כאישה, הוא יכול להיות שליח. גוי לא יכול להיות שליח, למדנו במשנה הראשונה, כי כתוב, כן תרימו גם אתם בני ברית, אף שלוחכם בני ברית. גוי הוא לא בן ברית, אבל עבד כנעני, אף על פי שהוא חייב במצוות רק כמו אישה ולא יותר, ואסור להתחתן איתו, כמו שכתוב לא יקדש בבני ישראל. מכל מקום יש לו דין של יהודי, והוא יכול להיות שליח לכל הדברים שהוא שייך בהם. איך יודעים שהוא בן ברית? כתוב בפרש בפרשת אתם ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם מחוטב עציך עד שואב ממך, שזה עבדים, לעוברך בברית. אז אם הוא שלח את בן ביתו או את עבדו או את שפחתו לתרום, תרומתו תרומה, התרומה חלה, ועכשיו בעל הבית לא יכול לתרום עוד פעם, גמרנו, זה כבר חל. מתי רבי עקיבא אמר שתרומת שתיהם תרומה? זה שותף שתרם אחרי חברו, השותף לא רצה שהשותף השני יתרום את הכל, אז את חלקו השותף הראשון תרם, ואת החלק השני השותף השני תרם. כך סובר רבי עקיבא במשנה הקודמת. אבל אם הוא שלח שליח מפורש, תרומתו של השליח תרומה, והוא כבר לא יכול לחזור ולתרום. זה דבר פשוט, שאחרי שתרומה חלה, אי אפשר אחרי זה לחזור ולתרום, די, זה כבר נהיה כל חולין.
אומרת המשנה, ביטל, אם עד שלא תרם ביטל אין תרומתו תרומה, ואם מי שתרם ביטל תרומתו תרומה. אדם ששלח שליח, הוא יכול לבטל אותו? ביטל, רוצה לבטל את השליחות. אומרת המשנה, תלוי, אם ביטלת, אם עד שלא תרם ביטל, אם ביטלת את השליחות לפני שהשליח תרם, אין תרומתו תרומה, אתה יכול לבטל. אבל אם מי שתרם ביטל, אם כבר השליח תרם כבר נהפך הכל לחולין, התרומה תרומה והשאר חולין, תרומתו תרומה, אי אפשר לבטל אחרי המעשה, כבר פעל פה המעשה. כן, אי אפשר לבטל שליחות אחרי שהיא כבר פעלה. לפני שהיא פעלה אתה יכול לבטל. אישה ששלחה שליח לקדש לאישה, לקבל קידושין עבורה, יכולה לבטל. אבל אחרי שכבר התקדשה, היא לא יכולה עכשיו לבטל. אז אותו דבר כאן, אם לפני התרומה הוא ביטל, יכול לבטל. אבל אם אחרי שכבר נתרמה תרומה הוא ביטל, די, כבר נתרמה תרומה. יש לנו הלכה שאפשר להישאל על תרומות ומעשרות, זה כמו נדר, אפשר להישאל, ללכת לחכם שיתיר, אבל אי אפשר לבטל שליחות אחרי שהשליחות פעלה. אבל פה צריך להוסיף דבר מאוד חשוב, אנחנו למדנו בקידושין נ"ט, וכך נפסק בהלכה, שעתי דיבור ומבטל דיבור. אם אדם שלח שליח, קדש אישה, או אישה שלחה שליח לקבל קידושין, אפשר לבטל שליחות, למה? עתי דיבור ומבטל דיבור, בדיבור ומבטל דיבור, זה הלכה ידועה, וכך הלכה נפסק, ברור. בדין שלנו, לפי רוב הראשונים זה אותו דבר, אם אדם שלח שליח לתרום עבורו, הוא יכול לבטל אותו, יכול לבטל אותו בדיבור. הרמב"ם סובר, על פי הירושלמי, שמה שמועיל פה עם ביטל, רק אם השליח שינה קצת. אם הוא שלח שליח לתרום, ואמר לו תתרום בצד צפון, והשליח תרם בצד דרום, אף על פי שזה לא נקרא שינוי גמור לבטל את השליחות, אבל אם הבעל הבית ביטל אותו, בצירוף זה שהוא לא עשה את השליחות בצורה הכי מדויקת, אז הוא יכול לבטל. אבל אם השליח עשה בצורה מדויקת את השליחות, הוא לא יכול לבטל אפילו לפני שהוא תרם. למה? זה חומרת רבנן שהחמירו בתרומה שניתנה בידי שמיים, שאי אפשר לבטל אפילו לפני כן אם הוא לא שינה, הביטול לא חל, כן? ודאי שיכול לבטל מכאן ולהבא, אבל אם הוא שלח שליח ואמר לו תתרום, הוא תרם בדיוק מה שהוא אמר לו, ולפני שהשליח הספיק לתרום הוא ביטל אותו מרחוק, יש אומרים, הרמב"ם סובר שזה לא חל הביטול, שמה שכתוב במשנה ביטל זה רק אם הוא שינה מהשליחות קצת, לא שינוי גמור. שינוי גמור זה בכלל לא שליחות, שינוי קטן. סיכום הדברים, בכל התורה כולה אדם יכול לבטל שליחות. למה? עתי דיבור ומבטל דיבור. בקידושין אפילו, שזה איסורים דאורייתא חמורים. גם פה, לפי כל הראשונים, אפשר לבטל, אם שלח שליח, לפני שהשליח תרם יכול לבטל אותו, גם מרחוק. אבל לפי הרמב"ם החמירו פה שאם השליח עשה בצורה מדויקת, הביטול לא חל, רק אם הוא עשה בצורה לא כל כך מדויקת מה שהוא אמר, אז הביטול חל. זה דין מיוחד כאן, לפי הרמב"ם. הלאה אומרת המשנה, הפועלים אין להם רשות לתרום, חוץ מן הדרכות שמתמים את הגת מיד. אם אדם יש לו פועלים שהם עובדים בכל מיני דברים, נגיד בסידור הפירות, יש לו פועל שהוא מוכר פירות וכו', אין לו רשות לתרום ולא בעל הבית. אם בעל הבית לא אמר לו מפורש לתרום, אם הוא לא הרשה אותו, אין לו רשות לתרום. למה? אין אפשרות לתרום שלא מדעתו. למדנו במשנה הראשונה, והתורמת שאינו שלו, אין תרומתו תרומה. צריך למנות שליח. אומרת המשנה, אבל יש אופן שזה ברור, גם אם הוא לא אמר, זה ברור שהוא שולח אותו שליח, וכן הוא יכול לתרומה. דוגמה לגבי יין. יין, אומרת המשנה, איך שהדרוחות, איך שהם דורכים על היין, לסחוט אותו, היו דורכים, הולכים שתי וערב כדי להיסחט, היין עכשיו מקבל תרומה. הרי כל הפירות לא מקבלים תרומה, כשנשטפים צריך להשתף, חיותן מים על זרע. כל פרי, כל אוכל שלא נרטב, הוא לא מקבל תרומה. יין, התרומה שלו קרובה מאוד. איך שדורכים על הענבים,
מיד זה כבר מוכשר לקבל תרומה, וכל עם הארץ שיגע שמה, אז הכל טמא, ואת התרומה צריכים הרי להפריש בטהרה. אז אומרת המשנה, פועלים שהוא אמר להם לדרוך את הענבים, אין להם רשות לתרום. סתם פועלים בפירות אחרות, חוץ מן הדרוחות, חוץ מפועלים שעובדים בסחיטת, בדריכת היין, שהם דורכים על הענבים, למה שהן, הבעלים, מי זה הן? הבעלים מטמאים את הגת מיד. היה מנהג שאיך שהם מתחילים לדרוך את הענבים, כבר העם הארץ היה בא ומטפל שם בענבים, נוגע בזה, אם היו רוצים לשתות קצת, אומר הגר"א, היו כולם אוהבים לתרום מהיין, אז הם מטמאים מיד. אז הבעל הבית, הרי למה הוא הביא פועלים תלמידי חכמים? מדובר פה בבעל הבית שהביא פועלים תלמידי חכמים. למה הוא הביא אותם? כי הוא רוצה שהם יתרמו את התרומה בטהרה. אז ממילא ודאי דעתו הייתה שגם הם יתרמו, כי אם הם לא יתרמו, הרי בעל הבית מיד מטמא את הכל. אז כשהוא מינה אותם לסחוט את הענבים, כלול במינוי הזה שהם גם יפרישו תרומות ומעשרות. כי הרי דרכו היה מיד איך שמתחילים לדרוך, לטעום מהיין. כן, הוא היה טועם טיפה מהיין. אז הוא רצה מיד שהם יפרישו, אם לא יפרישו מיד, אז הכל יהיה טמא. אז יש לפעמים שזה ברור, גם בלי שאמרנו מפורש, זה ברור שהוא שליח לתרום. יש בהלכה, הרמב"ם אומר, האישה בעיסתה, האישה בבית שהיא הופך חלות, היא צריכה לשאול את בעלה רשות, האם להפריש חלה או לא? הרי אי אפשר לתרום בלא רשות. לא, האישה בעיסתה, אם הבעל הבית נותן לה, הוא רוצה שהיא תסתפה חלות לשבת, כלול בזה שהיא תפריש חלה, מפרישים חלה מהעיסה. זה ברור שאישה בעיסתה מפרישה חלה. אז אותו דבר לגבי ענבים, כשהוא הביא תלמידי חכמים שיסחטו לו את היין, הוא התכוון ודאי שמיד איך שמתחילים לסחוט, מיד יפרישו תרומות ומעשרות, כי בעל הבית דרכו היה לטמאות מיד, אז ודאי הוא רוצה שגם הם יפרישו תרומות ומעשרות מיד. יש פה חידוש גדול, שכתוב פה שהדרוחות, איך שהם הולכים שתי וערב, תורמים תרומות ומעשרות. אנחנו למדנו פרק א', שלא תורמים לפני גמר מלאכה. פה כתוב שהם מטמאים את הגת מיד וכן הם תורמים מיד. איך שמתחילים לדרוך על הענבים שתי וערב, אפילו שזה לא גמר מלאכה של פרק א' של מעשרות לעניין אכילת הרעי, לעניין שלנו זה נקרא גמר מלאכה ותורמים מיד. זה הרמב"ם אומר, זה החידוש שכבר דיברנו עליו בצימוקים, שהגמר מלאכה שלנו לגבי לא לתרום לפני גמר מלאכה, זה לא קשור לגמר מלאכה שלגבי אכילת הרעי, אלא איך שמתחילים, אומר הרמב"ם, איך שמתחילים לדרוך, כבר זה נקרא גמר מלאכה לעניין שאפשר להפריש תרומות ומעשרות. לכן פה הבעל הבית, איך שמתחילים לדרוך, כבר הוא מתחיל לגוע שמה, כי הוא יודע שכבר הם הפרישו תרומות ומעשרות, זה נקרא גמר מלאכה, אומר הרמב"ם. זה שיטת הרמב"ם, הרש אומר שהם לא ממש תורמים, הם משאירים את זה לאחר כך, תורמים עכשיו שזה יחול אחר כך, אבל שיטת הרמב"ם שזה נקרא גמר מלאכה שאפשר לתרום מיד. סיכום הדברים, הוריי ורבותיי, אסור לבן אדם לתרום שלא מדעתו של בעל הבית, למדנו במשנה הראשונה של מעשרת תרומות, אבל יש לפעמים שזה ברור, יש דברים ברורים, לא צריכים להגיד אותם. מה הדוגמה שברור? בפועלים, אם הבאת פועלים חברים, תלמידי חכמים, שיעשו לך את הכל בטהרה, אתה רוצה שיפרישו תרומות ומעשרות, לפני שאתה תבוא ותקלקל פה את הכל, שהמארץ פה יטמא את הכל, המארץ הוא טמא, לפי הכללים של טומאה וטהרה. אז ודאי זה כלול בזה שהוא מינה אותם להיות פועלים, כלול בזה שגם הם יפרישו תרומות ומעשרות, ואותו דבר אישה בעיסתה בבית. משנה האומר תרומת הקרי זה בתוכו, ומעשרותה בתוכו, תרומת מעשר זה בתוכו. רבי שמעון אומר קרא שם, והחכמים אומרים עד שיאמר בצפונו או בדרומו. רבי אלעזר חיסמה אומר תרומת הקרי ממנו עליו קרא שם. רבי אליעזר בן יעקב אומר איסור מעשר זה עשוי תרומת מעשר עליו קרא שם. המשנה אומרת לנו פה מחלוקת, אבל נקדים הקדמה פשוטה. יש דין ראשית ששייריה ניכרים. כשאדם מפריש תרומה צריך שיהיה ניכר מהי הראשית ומהו לא הראשית, האחרית. כתוב בתורה ראשית
דגנך תירושך ויצריך תיתנו. מה זה ראשית? אתה אומר, פה מהצד הזה זה התרומה וזה חולין. אתה לא יכול להגיד תרומה, פה יש תרומה, לא יודע איפה. אין דבר כזה, צריך שיהיה ברור. ראשית ששיירי הניכרים, זה הלכה ברורה. ראשית בעניין שיירי הניכרים. אומרת המשנה, אומר תרומת הקרי זה בתוכו, ומעשרותיו בתוכו, תרומת מעשר זה בתוכו. היהודי שלנו הוא לא אמר איפה הוא שם את התרומה, בצפון, בדרום, למעלה, למטה. הוא אמר בתוכו, בתוך הקרי הזה יהיה תרומה, בתוך הקרי הזה יהיה מעשר ראשון, ובתוך המעשר ראשון יהיה תרומת מעשר. זה הפירוש, תרומת מעשר זה בתוכו. בתוכו של מה? בתוכו של המעשר ראשון. שהוא אמר, בתוך המעשר ראשון יהיה תרומת מעשר. לרמב"ם יש שיטה חדשה, מעניינת וחשובה. הרמב"ם סובר להלכה שאפשר להפריש תרומת מעשר בדיעבד לפני שמפרישים מעשר ראשון. אדם יכול להגיד, בתוך הקרי הזה, בצד צפונו, יהיה תרומת מעשר. וראשונים חולקים וסוברים, לא. קודם מפרישים מעשר ראשון, ואז הלוי מתוך המעשר ראשון נותן לכהן תרומת מעשר. הרמב"ם סובר שאפשר להפריש תרומת מעשר לפני שמפרישים את המעשר ראשון. אז הרמב"ם יכול להסביר פה את המשנה, תרומת מעשר זה בתוכו, בתוך מה? בתוך הכל, בתוך הקרי, בתוך כל הקרי. לפי כל הראשונים, רוב הראשונים, הפירוש, תרומת מעשר זה בתוכו של המעשר ראשון. לפי הרמב"ם, בתוכו הכוונה בתוך הקרי. על כל פנים נחזור למשנה, היהודי שלנו במקום לומר איפה הוא עושה את התרומה, איפה הוא שם את המעשר, איפה הוא שם את התרומת מעשר, הוא לא אמר איפה, הוא אמר בתוכו. רבי שמעון אומר, קרא שם, זה חל. התרומה חלה, המעשר ראשון חל, והתרומה מעשר חל. איך זה חל? אבל אמרנו שצריך שיהיה ראשית ששיירי הניכרים, ראשית הגנך. אומר רב שמעון, מסבירים את רב שמעון, בתוכו פירושו באמצעו. התוך, יש ראש, תוך וסוף. בריח התיכון, בריח האמצעי. אז רב שמעון אומר, כשאתה אומר תרומת מעשר זה בתוכו, איפה בתוכו? באמצע. ואיפה המעשר ראשון? בתוכו באמצע. ואיפה תרומת מעשר? באמצע של המעשר ראשון, הכל באמצע. כך סובר רבי שמעון. והחכמים אומרים, עד שיאמר בצפונו או בדרומו. חכמים אומרים לא נכון. כשאדם אומר בתוכו, לא המשמעות זה באמצע, אלא המשמעות של בתוכו בפנים. בתוך כל הקרי. וכיוון שהוא לא אמר צד ברור, צפון, דרום, מעלה, מטה, לא חל אפילו בדיעבד, כי צריך ראשית ששיירי הניכרים. אז כשנכלול מה מחלוקת רב שמעון ורבנן, מחלוקת שלהם פירוש המילה בתוכו. לפי רב שמעון בתוכו מה משמע? באמצעו, ואז אני אמרתי ברור. לפי רבנן לא אמרת ברור, בתוכו משמע בתוך הכל, ולכן אפילו בדיעבד זה לא חל. במאמר המוסגר, כל מה שאמרתי עד עכשיו זה נכון להלכה, וכך אומר הרמב"ם. כי הרמב"ם סובר, כמו שלמדנו בדמאי, פרק אחרון של דמאי, שלא צריך להגיד ברור בדיוק איפה, אדם גם יכול לסמן מקצת שיירי הניכרים. שם למדנו כלכלה בחברתה קרא שם. אדם אומר שכל התרומות ומעשרות של הכלכלה הזאת יחולו בכלכלה השנייה. כתוב ברמב"ם שזה מועיל, אף על פי שבתוך הכלכלה השנייה הוא לא אמר ברור באיזה צד זה, אומר הרמב"ם שזה מועיל. אז גם אצלנו פה הוא לא יכול להסביר כמו שאר ראשונים שאני אגיד לכם מיד בהמשך. כן, וכך פוסק הגאון כמו הרמב"ם, וכך פוסק החזון איש גם כן כמו הרמב"ם, שלא צריך ראשית שכל שיירי הניכרים, צריך ראשית ששיירי הניכרים. הוא יכול להגיד, בצד הצפוני, בחצי הצפוני, נמצאים כל התרומות ומעשרות. לכן הסברנו שהמחלוקת של רב שמעון ורבנן, שרב שמעון אומר קרא שם, הוא סובר שהוא סימן במדויק, הוא סימן בתוכו באמצע. והחכמים אומרים, זה לא נקרא שהוא סימן, כי בתוכו משמע בתוך כל הקרי. אבל הרבה ראשונים פה, והרב גם מסביר ככה, הם סוברים שצריך תרומות ומעשרות בצורה
מדויקת, ובזה מסבירים את המחלוקת של רב שמעון ורבנן, שהם מסבירים, רב שמעון אמר בתוכו פירושו באמצעו, וכיוון שהוא אמר איפה באמצע, האמצע הרי הוא גדול, איפה באמצע, לכן לפי רב שמעון זה טוב, כי מספיק מקצת שיערי הניכרים, ורבנן אומרים זה לא טוב, כי נכון שבתוכו פירושו באמצעו, אבל לא ברור איפה באמצעו, צריך שיהיה כל שיערי הניכרים, זה טוב לפי כל הראשונים, אבל הרמב"ם סובר שגם לפי רבנן לא צריך שיהיה כל שיערי הניכרים, מספיק מקצת של שיערי הניכרים, אדם יכול להגיד באמצע, אפילו הוא לא אומר בדיוק איפה זה באמצע, אז חל התרומות ומעשרות, אז אם כן צריכים להסביר את רבנן, שלמה לפי רבנן זה לא טוב, כי זה בכלל לא ברור שהפירוש בתוכו זה באמצעו, אולי הכוונה בתוכו זה בתוך כל הקרי. סיכום הדברים, אני אכלול את הדברים בקיצור קצת, וזה חשוב גם להלכה, כן? אפשר להסביר את רב שמעון ורבנן, האם שתיהם יודעים שבתוכו זה באמצעו, רק המחלוקת האם צריך כל שיערי הניכרים, או מספיק קצת משערי הניכרים, רבנן סוברים כל שיערי הניכרים, אבל הרמב"ם סובר שלא צריך כל שיערי הניכרים, מספיק ששיערי הניכרים, לכן הסברנו, לפי רב שמעון הפשט בתוכו זה באמצעו, זה נקרא מקצת שיערי הניכרים וזה טוב, רבנן אומרים זה לא טוב כי בתוכו לא משמע באמצע, בתוכו משמע בתוך הכל. זה שיטה שנייה. שיטה שלישית, רבי אלעזר חיסמא אומר תרומת הקרי ממנו עליו קרא שם. רבי אלעזר חיסמא אומר לא צריך שיערי הניכרים, גם לא צריכים להגיד בתוכו, גם אם הוא אומר התרומה עליו, תרומת הקרי הזה ממנו בתוך הקרי, לא צריך שיערי הניכרים בכלל. רבי אליעזר בן יעקב אומר איסור מעשר זה עשוי תרומת מעשר עליו קרא שם. רבי אליעזר בן יעקב אומר לא רק לגבי תרומה לא צריך שיערי הניכרים, גם לגבי תרומת מעשר לא צריך שיערי הניכרים. הוא מוסיף על דברי רבי אלעזר חיסמא שגם בתרומת מעשר לא צריך שיערי הניכרים. יש שרצו להגיד במשנה הראשונה רוצה לצדד שאולי הוא בא לומר שרק בתרומת מעשר, ששם לא כתוב ראשית, רק שם לא צריך שיש שיערי הניכרים, אבל בתרומה כן צריך שיש שיערי הניכרים. אבל אנחנו מסבירים כמו הפירוש השני, שהם לא חולקים, שתיהם סוברים שלא צריך שיערי הניכרים, אלא הוא בא להוסיף שגם בתרומת מעשר לא צריך שיערי הניכרים. סיכום המשנה, יש לנו הלכה ראשית, כשאדם מפריש תרומה, הוא לא יכול להגיד, יש פה תרומה. איפה התרומה? שיערי הניכרים צריך. רב שמעון אומר, שאתה אומר בתוכו, זה באמצעו, זה נקרא שיערי הניכרים. רבנן אומרים, תוכו לא משמע באמצעו, וזה לא נקרא שיערי הניכרים, וזה לא טוב. הלכה כמו רבנן, שחייב להיות שיערי הניכרים. רבי אלעזר חיסמא ורבי אליעזר בן יעקב אומר, שלא צריך שיערי הניכרים. להלכה צריך שיערי הניכרים, הבאנו מחלוקת הראשונים, האם צריך ממש כל שיערי הניכרים, להגיד ברור איפה זה, בצד הצפוני, בקצה הצפוני, או שאפשר להגיד בחצי הצפוני יש שם את התרומות ומעשרות, כי מספיק מקצת שיערי הניכרים, כך פוסק הרמב"ם, כך פוסק הגר"א, זה בפשטות של המשנה בסוף פרק ז' של דמאי, וכך פוסק גם החזון איש. רק נוסיף להסביר, שיערי הניכרים, השיריים של התרומה, פירושו, 2%, 1 חלקי 50, זה תרומה, וכל ה-98 הנותרים, זה נקרא השיריים. השיריים של התרומה. שיערי הניכרים פירושו שאני יודע איפה התרומה נמצאת, ואיפה השיריים נמצאים. התרומה בצד ימין, והשיריים בצד אחר. משנה ו' המקדים תרומה לביקורים, מעשר ראשון לתרומה, מעשר ראשון שני לראשון, אף על פי שהוא עובר בלא תעשה. מה שעשה עשוי שנאמר, מלאתך ודמעך לא תאחר. אומרת המשנה, יש סדר למעשרות. אי אפשר להפריש קודם מעשר שני, אחרי זה מעשר ראשון, אחרי זה תרומה. יש סדר. קודם כל תרומה, כמו שהמשנה הבאה תסביר לנו למה, ואחרי זה מעשר ראשון, ואחרי זה מעשר שני. תרומת מעשר אין לו סדר. אחרי שמפרישים מעשר ראשון, אפשר להפריש מעשר שני, לפני שמפרישים תרומת מעשר, כי תרומת מעשר זה הלוי צריך להפריש, מפרישים את זה מתי שרוצים, כך כתוב בדרך אמונה, וזה ברור. הדין של סדר זה תרומה,
גדולה היא ראשונה, מעשר ראשון, מעשר שני. ואם אדם הפך את הסדר, הוא עובר בלא תעשה, שנאמר מלאתך ודמעך לא תאחר. יש גם סדר, סליחה, גם לביקורים. ביקורים זה לפני התרומה. ביקורים, תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני. למה ביקורים קודם לכל כתוב? מלאתך ודמעך לא תאחר. מלאתך זה ביקורים. למה ביקורים קוראים להם מלאתך? כי את הביקורים מביאים כשהפרי הוא מלא עם השיבולים, לא עושים גורן. מביאים את השיבולים למקדש. מלאך, הפרי עם כל האשכול, לא סוחטים אותו. כמו שכתוב במשנה בביקורים. זה נקרא מלאתך, כשהפרי מלא עם כל המילוי שלו. ודמעך, התרומה קרויה דמה. למה קרויה דמה? כי מתי זה גמר מלאכה של היין? רק כשאתה סוחט אותו, כשזה נהיה כמו דמעה, כמו דמעות. אז מלאתך, הביקורים שקרויים מילוי, מלאתך שמביאים אותם כשהפרי מלא, ודמעך זה התרומה שמביאים אותה כשהיא דמה. הגמר מלאכה זה רק בשעה שהענבים נעשו יין. לא תאחר, אל תאחר, תקדים את המאוחר. ונסביר את המשנה בתוך המילים. המקדים תרומה לביקורים, מעשר ראשון לתרומה, מעשר שני הוא יקדים לראשון, אף על פי שהוא עובר בלא תעשה, מה שעשה עשוי, אף על פי שהוא עובר בלא תעשה, כי אסור להקדים, בדיעבד זה חל. איזה לא תעשה הוא עובר? על זה המשנה מסיימת. שנאמר זה קאי על הלא תעשה. איפה הלא תעשה נאמר בתורה? שנאמר מלאך ודמעך לא תאחר כמו שבארנו. אז אסור לשנות את הסדר. בדיעבד אם הוא שינה את הסדר זה חל, אבל צריכים לדעת שאם הוא שינה את הסדר זה חל, אבל הוא לא נפטר מהקודם. דוגמה, אדם שהפריש מעשר ראשון לפני התרומה, צריך עכשיו להפריש תרומה גם מהמעשר ראשון. אדם שהפריש מעשר שני לפני התרומה והמעשר ראשון, הוא צריך להפריש מהמעשר שני תרומה ומעשר ראשון. זה חל, המעשר שני חל, אבל עדיין הוא לא נפטר משתי הדברים הקודמים. משנה ז' ומניין שהתקדמו הביקורים לתרומה, זה קרוי תרומה וראשית, וזה קרוי תרומה וראשית. אלא הקדמו הביקורים שהם ביקורים לכל, ותרומה לראשון שהיא ראשית, ומעשר ראשון לשני שיש בו ראשית. איך יודעים שהסדר הוא קודם ביקורים, אחרי זה תרומה, אחרי זה מעשר ראשון, אחרי זה מעשר שני? תרומת מעשר אין לו סדר, אמרנו, זה אפשר להקדים אותו, לאחר אותו למעשר שני. אבל ביקורים, תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, איפה הסדר? לכאורה גם ביקורים קרויים תרומה, כתוב פרשת ראה, ותרומת ידך אומר רש"י על הביקורים, וראשית, כתוב במשפטים, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. גם ביקורים קרויים תרומה וראשית, וזה קרוי תרומה וראשית. גם תרומה קרויה תרומה וראשית. איפה תרומה קרויה תרומה? בפרשת קורח כתוב משמרת תרומותיי. ואיפה היא קרויה ראשית? ראשית דגנך בשופטים. אז למה הביקורים קודמים לתרומה? אלא יקדמו הביקורים שהם ביקורים לכל. ביקורים הם ראשונים. למה? אומר פה חלק מהראשונים מסבירים ביקורים לכל, שזה כבר חל במחובר. תרומה אז רק אחרי גמר מלאכה אתה כותב וצריך, אי אפשר במחובר, זה לא חל, צריך לכתוב ולעשות דיגום. אבל ביקורים זה על העץ, רואה תאנה שביקרה, כורך עליה גמי ואומר שזה ביקורים. אז זה ביקורים מבחינת הזמן שזה כבר על העץ, וגם מבחינת הפסוקים זה כתוב ראשון בתורה. כתוב בתורה בפרשת משפטים ראשית ביקורי אדמתך, זה כתוב ראשון בתורה. וגם מבחינה מילולית, מה פירוש ביקורים? בכור, אף אני בכור אתנהו, בכור זה ראשון, אז הביקורים הם ראשונים, זה ברור. אלא יקדמו הביקורים שהם ראשונים לכל, גם מבחינת הזמן שזה אפילו במחובר, גם מבחינת מה שכתוב בתורה זה כתוב במשפטים לפני הכל, וגם מצד הלשון ביקורים. ותרומה לראשון שהיא ראשית. למה תרומה קודמת למעשר ראשון? כי תרומה קרויה ראשית, ראשית דגנך, מעשר ראשון לא קרוי ראשית, אז תרומה קודמת למעשר ראשון.
ומעשר ראשון לשני שיש בו ראשית. למה מעשר ראשון קודם למעשר שני? כי בתוך המעשר ראשון יש תרומת מעשר, ותרומה קרויה ראשית, אז המעשר ראשון קודם למעשר שני. אנחנו למדנו בדמי פרק A כמדומני שגם חלה קודמת למעשר שני. אם אדם מפריש חלה ביחד עם הכל, חלה קודמת למעשר שני. למה? כי חלה זה תרומה והיא ראשית, היא קודמת למעשר שני שהוא לא ראשית. מעשר ראשון קודם לחלה, כי מעשר ראשון יש בו ראשית והוא קדם לה בזמן שהוא כבר התחייב בגורן. אבל חלה, אם לא הפרישו תרומות ומעשרות עד שכבר נעשה לחם, החלה קודמת למעשר שני, כי החלה היא ראשית והמעשר שני הוא לא ראשית. אז זה דבר חשוב. ועוד דבר, אני חוזר עוד פעם, תרומת מעשר לא קשור, אתה יכול להפריש תרומת מעשר גם אחרי המעשר שני. התרומת מעשר בכלל מפריש את זה הלוי שמקבל. אדם עכשיו הוא לא צריך לחכות עד שהלוי יפריש, הוא מפריש ביקורים, תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, נותן את המעשר ראשון ללוי, הלוי יפריש את התרומת מעשר מתי שיעלה ברוחו. זה לא קודם פה למעשר שני. זהו. משנה ח' המתכוון לומר תרומה ואמר מעשר, מעשר ואמר תרומה, עולה ואמר שלמים, שלמים ואמר עולה. שני נכנס לבית זה ואמר לזה, שני נהנה לזה ואמר לזה, לא אמר כלום, עד שיהיו פיו וליבו שווים. אדם שבא להגיד, הוא אומר, היותר מאחד ממאה שיש כאן, הוא בא להגיד שזה תרומה, ובטעות הוא אמר מעשר. היותר מאחד ממאה שיש כאן במעשר, התבלבל, השתקיל מילולה, התבלבל בדיבור. במחשבה הוא בא להגיד תרומה, בדיבור הוא אמר מעשר, או הפוך. הוא אמר, אחד ממאה שיש כאן ועוד 6 חלקים כמותו בצד צפונם של הפירות, זה במקום להגיד מעשר, הוא אמר תרומה, התבלבל. מעשר ואמר תרומה, לא אמר כלום, זה שום דבר. למה? יש לנו הלכה שדיבור שהוא בלי מחשבה הוא כלום, לא חל כלום. צריך שיהיה פיו וליבו שווים. אם אדם מתבלבל בדיבור, זה שום דבר, כאילו לא אמר. לא המחשבה תופסת ולא הדיבור תופס, כמו שאני אסביר לכם עוד יותר בהמשך. עולה ואמר שלמים, שלמים ואמר עולה. אדם שהיה צריך להפריש, רוצה להפריש שלמים, תודה, אומר זה, במקום להגיד שלמים אמר בטעות עולה, בא להגיד עולה אמר שלמים, השתקיל מילולי, התבלבל בדיבור, במחשבה הוא רוצה להגיד עולה, בדיבור אמר שלמים, הוא הפוך, לא אמר כלום. ואותו דבר בנדר ושבועה, שני נכנס לבית זה ואמר לזה, שני נהנה לזה ואמר לזה, מישהו הרגיז אותו והוא חשב שהוא בא להגיד שני נכנס לבית זה, אני לא נכנס, בית זה בנדר עליי קונם, או שהוא אומר אני נשבע חלילה שאני לא נכנס לבית זה, ובמקום להגיד בית ברחוב זה אמר בטעות, התבלבל במילים ואמר בית אחר, או שהוא אמר, בא להגיד איש את רובן, ובטעות הוא אמר שמעון או שמעון ואמר רובן, לא אמר כלום, עד שיהיו פיו וליבו שווים. כן, אז כשאדם מוציא דבר והוא מתבלבל, זה כלום. אנחנו יודעים את זה גם בהלכות תפילה. אדם שבא להגיד, המלך הקדוש, בא להגיד זה משהו והתבלבל, הוא יכול לחזור בתוך כדי דיבור. אם זה יצא לו, אם אדם לא התכוון, שם גם אם הוא התכוון הדין ככה, אבל כל פנים כשאדם מוציא דבר, שהוא אמר בפה דבר ובמחשבה הוא חשב להגיד משהו אחר, והשתקיל מילולה, זה כלום. פה צריך להסביר 2 נקודות חשובות ביותר. נקודה ראשונה, אנחנו יודעים להלכה, כתוב בגמרא בקידוש דפנות וככה ידוע, שדברים שבלב אינם דברים. אדם שקידש אישה, והוא חשב שהיא עשירה כמו קורח, בסוף יתברר שהיא ענייה, והוא בא להגיד בכך טעות. אומרים לו, אדוני, אתה לא אמרת קדש אותך על מנת שאת עשירה, דברים שבלב אינם דברים, קידשת עם קודשת, נכון? לא מתייחסים לדברים שבלב. אדם שלא יודע, הוא חשב בלב שלו כל מיני דברים, והוא עשה פעולה אחרת, אמר דבר אחר, פעל פעולה אחרת, דברים שבלב אינם דברים. אז למה פה אתה אומר שעד שיהיה פיו וליבו שווים, מה אכפת לנו מהדברים שבלב?
אומר הר"ן, זה לא דומה. שמה, את מה שהוא עשה, הוא עשה ברור. הוא קידש את האישה, דוגמה. הרי את מקודשת לי. בלב שלו רצה שתהיה עשירה, ובסוף לא הייתה עשירה. אבל כשהוא אמר, הרי את מקודשת לי, לא התבלבל במילים. אבל אם המילים שהוצאת מהפה, יצאו לך מהפה במחשבה, לא לפי המחשבה שלך, זה שום דבר. זה כמו שאדם עושה פעולה באונס. אדם שאיימו עליו והוא עשה פעולה, זה כלום, זה לא עבירה. אדם שבאונס חטא, הוא לא מביא קורבן, זה כלום. כי הפעולה זה עם הדעת, אם אין דעת, במחשבה והדיבור, הם פועלים בכיוון אחר, זה לא חל שום דבר. אז זה ברור. דברים שבלב אינם דברים, זה כשאדם פועל דבר ברור, אומר מילים ברורות, רק הוא רוצה דברים אחרים. אבל לא שהיה טעות בעצם הדיבור, אבל אם אדם מתבלבל, אמר, במקום הוא בא לתת לה מתנה, הוא אומר לה, במקום להגיד לה, הרי את בא לתת לה משהו מתנה, והוא התבלבל ואמר, את מקודשת לי. אז זה לא חל, זה טעות במילים שיצא, זה שום דבר לא חל. זה דבר אחד. דבר שני, צריכים להדגיש פה דבר מאוד חשוב. אנחנו הרי יודעים שתרומה אפשר לעשות במחשבה. והקדש אפשר לעשות במחשבה, אתה יכול להקדיש כל נדיב לב או לא. אז נשאלת השאלה, טוב, מה שהוא דיבר, זה לא פעל. למה לא? הדיבור זה ברח לו מהפה, זה כלום. טוב, אבל שיחול המחשבה תחול. הרי הוא רצה להקדיש את זה שלמי. אז עולה לא חל, כי הוא רצה שלמים. והוא רק טעה ואמר עולה. טוב, אז שיהיה שלמים לפחות. ואותו דבר בתרומה. הוא רצה להגיד תרומה, הוא אמר מעשר. אז לא חל המעשר, כי זה שטויות, כי סתם יצא לו מהפה. אבל למה לא חל התרומה? הרי הוא חשב, אומרים רוב הראשונים, וכך נפסק להלכה, מלבד תוספות ברכין, אבל רוב הראשונים אומרים, שמתי מחשבה פועלת? כשהדיבור לא סותר אותה. אם אדם חושב, אומר, אני רוצה לתרום בצד ימין, זה חל, הוא אומר, תרומה תחול בצד ימין במחשבה, זה פועל. אבל כשיש דיבור שסותר את המחשבה, אתה לא רצית שזה יפעל במחשבה, אתה רצית שזה יפעל בדיבור, והדיבור ברח לך מהפה, כי המחשבה הייתה אחרת. אז אין פה לא מחשבה, כי לא רצית להפעיל את זה במחשבה, לא רצית לתרום במחשבה, להקדיש במחשבה, רצית לתרום בדיבור, והדיבור לא פעל, כי זה דיבור שהמחשבה סותרת אותו, אז אין פה לא מחשבה ולא דיבור. סיכום הדברים, כשאדם מוציא מהפה דברים, והמחשבה שלו היו אחרות לגמרי, השתקיל מילולי, ברח לו המילים מהפה, זה שום דבר, כאילו לא דיבר, לא חל, לא מה שהוא אמר בפה, ולא חל גם מה שהוא אמר במחשבה. משנה ט' הנוכרי והכותי תרומתן תרומה ומעשרותיהן מעשר וקדשן הקדש. רבי יהודה אומר אין הנוכרי כרם רבעי, והחכמים אומרים יש לו. תרומת הנוכרי מדמעת וחייבים עליה חומש, ורבי שמעון פותר. אומרת המשנה, נוכרי, גוי, והכותי, כותי היה הרבה דברים דינו כגוי, תרומתן תרומה ומעשרותיהן מעשר. אם הם הפרישו תרומות ומעשרות זה חל. יש להם כוח להפריש תרומות ומעשרות. יש דברים שהגוי מופקע מהם, ויש דברים שיש לו כוח לעשות. תרומה זה דבר קדוש, מעשרות זה דבר שצריך להכיל פה דברים קדושים. הנוכרי והכותי תרומתן תרומה ומעשרותיהן מעשר. אם הם הפרישו תרומות ומעשרות זה חל מהתורה, כמו שנראה בהמשך. והקדשן הקדש, אם גוי מקדיש משהו לבדק הבית, קורבן, רוצה להקריב קורבן, איש לרבות גויים שנודרים ונודבים נדבות כישראל. גוי יכול להביא קורבן למקדש. אנחנו פוסקים להלכה כמדומני כמו רבי עקיבא, שלא מקבלים מהם רק עולות, לא מקבלים להם שלמים וקורבנות אחרים, עולות מקבלים מהגויים. הקדשן הקדש, גוי יכול להקדיש, אבל מקבלים מהם רק עולות. הסוד שבדבר, גוי אין לו תפיסה בלאכול ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אצלו יש רק עולות, הכל הגבוה. יהודי יש לו גם מושג של שלמים. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, אבל גוי, על כל פנים, גוי לא יכול להקריב רק עולות. עכשיו, אנחנו צריכים להסביר פה את המשנה. הקדשן הקדש זה ברור, גוי יכול להקדיש. אומרת המשנה גם שתרומתן תרומה
ומעשרותיהן מעשר. גוי יכול להכיל תרומות ומעשרות. אבל נשאל את השאלה, בוא נגיד שמבחינת הגוי יש לו כוח להכיל, כמו שהמשנה סוברת. הוא לא ממועט, אבל הפירות הרי פטורים. פירות של גוי פטורים הרי. אז בפירות פטורים גם יהודי לא יכול להכיל תרומות ומעשרות. אז איך זה יכול להיות שגוי יכול להכיל תרומות ומעשרות? אז בואו נסביר למה הפירות פטורים. מה באמת דין של פירות של גוי? אז מבחינת הקניין של הגוי אין לנו בעיה. אנחנו פוסקים כמו מאן דאמר, אין קניין לגוי בארץ הקודש להפוקים מתרומות ומעשרות. גוי, כשהוא קונה קרקע בארץ ישראל, אין לו כוח להפקיע. הפירות הם פירות קדושים. אז מבחינת זה שהפירות שייכים לגוי אין לנו בעיה, כי אין קניין לגוי להפקיע מדי תרומות ומעשרות. אבל יש לנו דין אחר, שמרוח הגוי פותר. כשגוי ממרח, מרוח זה גמר מלאכת השדה. אחרי שקוצרים את התבואה, דשים וזורים ובוררים, יש חיטים, עושים הר של חיטים, ערימה של חיטים, וממרחים את הערימה. המרוח, סידור הערימה, זה גמר מלאכת השדה. מאז אסור לאכול את התבל בלי להפריש תרומות ומעשרות. זה גמר מלאכת השדה. אז נכון שאנחנו פוסקים שאין קניין לגוי להפקיע מדי קדושת פירות תרומות ומעשרות, הוא לא יכול להפקיע עם קדושת הארץ שהוא קונה קרקע, אבל הרי מרוח גוי פותר. ברגע שהגוי ממרח את הקרי, שהוא מחליק את ערימת החיטים, או שהוא סוגר את כל הארגזים של הפירות, זה נקרא גמר מלאכת השדה. זה מפורש בפרק א' של מעשרות, השם יעזור, בלי נדר נלמד את זה. אז כשגוי עושה את זה, זה פטור מתרומות ומעשרות. אז מה המשנה אומרת? שאנוכי והכותי תרומתן תרומה. נכון שמבחינת הגוי יש לו כוח להכיל, אבל מבחינת הפירות, הרי מרוח הגוי פותר. מבחינת הבעלות שלו על השדה אין לנו בעיה. אין קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ, אבל המרוח גוי פותר. אומרים פה הראשונים, שמדובר שהגוי לא מרח, ישראל מרח את זה. או מדובר לפני מרוח, זה לא מרחו עדיין. אם הגוי הפריש תרומות ומעשרות לפני מרוח, זה חל, כי יש לגוי כוח להפריש. מבחינת הפירות זה לא פטור, כי זה לא יתמרח על ידי גוי. כן, אז זה הפשט פה במשנה. אנוכי והכותי תרומתן תרומה, מעשרותיהן מעשר. מה שכתוב זה פשוט, לגוי יש כוח להכיל. כמו שהוא יכול להקדיש דבר למקדש, הוא יכול להביא עולה, וזה קדוש, זה קורבן עולה, כך הוא יכול להפריש תרומות ומעשרות. אבל יש לנו שאלה צדדית, הרי הפירות פטורים, על זה אנחנו מתרצים, משיבים, כמו שהראשונים אומרים בקידוש נ"א, שמדובר שמבחינת הקניין שלו אין קניין לגוי. אנחנו פוסקים להלכה שאין קניין לגוי להפקיע עם קדושת הארץ. מבחינת המרוח מדובר, חלק מהראשונים אומרים מדובר שישראל מרח, ישראל מרח את הפירות אצל הגוי, או שלפני המרוח לא היה מרוח והגוי הפריש תרומות ומעשרות. במאמר המוסגר אני מביא את הרמב"ם. לרמב"ם פה יש שיטה חדשה, שהרמב"ם סובר שגוי גם בפירות פטורים, אם הוא הפריש תרומות ומעשרות, זה חל מדרבנן. זה גזירה דרבנן משום בעלי כיסים. כך הוא מסביר את הגמרא במנחות. הוא אומר שהגמרא במנחות חולקת על גמרות אחרות בגידין ובקידושין, והוא סובר שזה גזירה דרבנן מיוחדת, שגזרו שאם גוי הפריש תרומות ומעשרות, חלה תרומות ומעשרות מדרבנן. גזירה שהעשירים לא ימכרו את הפירות שלהם לגוי כדי לפתור את זה מתרומות ומעשרות. סיכום הדברים, לפי הרמב"ם פה זה חל מדרבנן משום בעלי כיסים, גזירה. אבל הפשט הפשוט, כמו שהסברנו לפי רוב הראשונים, זה גמרות פרושות. אנחנו מתקדמים הלאה, ובהמשך בעזרת השם אנחנו נוסיף פה דברים. רבי יהודה אומר, אין לאנוכי כרם רווי, והחכמים אומרים יש לו. יש דין של רווי. מה זה רווי? אדם שנוטע עץ, כתוב בתורה 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, 3 שנים ראשונות זה אורלה, אסור לאכול את זה, זה סורבנה, שנה רביעית פודים את זה, זה כמו מעשר שני למדנו בפאה, פודים את זה ואוכלים. בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש
הילולים להשם, אומרת הגמרא, הילולים חילולים, מחללים את זה על כסף ואוכלים את זה בירושלים. הדינים של זה בדיוק כמו מעשר שני, כמו שלמד מחלוקת בית שמאי ובית הלל בפאה והלכה כמו בית הלל, שזה כמו מעשר שני. רבי יהודה אומר, אין לנוכרי כרם רווי. למה? הרי אנחנו אומרים שאין קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ, אז למה אין כרם רווי? ושואל הרש, והתוספות אומר הרש, מדובר בסוריה. בסוריה יש קניין לגוי להפקיע מידי קדושת סוריה. סוריה זה רק דרבנן, כי זה כיבוש יחיד. מדובר בפירות שיש קניין לגוי להפקיע. אז הוא הפקיע מקדושת הארץ, לכן רבי יהודה אומר, אין לנוכרי כרם רווי. כן? כי הוא הפקיע מקדושת הארץ. והחכמים אומרים יש לו. נו, אז אם הוא הפקיע מקדושת הארץ, למה לפי חכמים יש לו? זה הרי פלא, אומר הרמב"ם דבר מעניין ביותר, ולא כתוב בראשונים אחרים הסבר אחר. אומר הרמב"ם, אם בא גוי לקיים מצוות נטע רווי, זכותו, כיוון שראינו שיש לו מצוות, הרי הוא נודר ונודב, אז אם הוא רוצה לקיים מצוות נטע רווי, חל על זה נטע רווי. כלומר, אם הגוי לפני שהפירות הגיעו לסמדר, לפני שזה הגיע לחיוב של נטע רווי, לפני סמדר, חשב הגוי, אני רוצה להביא נטע רווי לקדוש ברוך הוא, כמו שיכול להקדיש, הוא יכול להכיל נטע רווי. זה דבר מעניין ופלאי, שהוא יוצר חיוב של נטע רווי כשאין חיוב. כי מדובר פה בסוריה שיש קניין ואין שום קדושה שם. הרי יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשרות, הוא יכול להכיל קדושת נטע רווי. כך מסביר הרמב"ם. יש פירוש אחר שלא כתוב בראשונים. הראשונים אחרים לא הסבירו, הרש והראש לא הסבירו. אומר, הדרך אמונה מסברה של עצמו, אולי בעוד אחרים, הוא אומר שאולי הפשט ברבנן הוא כזה, יש מחלוקת בעולם הגדול, האם נטע רווי זה חלק מדיני אורלה, או שזה מצווה בפני עצמה. נגיד, ניתן לכם דוגמה, בחוץ לארץ נוהג נטע רווי, בחוץ לארץ נוהג תרומות ומעשרות? לא, אין תרומות ומעשרות בחוץ לארץ, חוץ מהעיירות הסמוכות, בבל, עמון ומואב ומצרים, אבל בסין לא נוהג תרומות ומעשרות. בחוץ לארץ נוהג אורלה וכליים, אורלה נוהג מהלכה לפני סיני, כן? האורלה הלכה, אורלה נוהג בסין, תרומות ומעשרות לא נוהג. נטע רווי נוהג בחוץ לארץ או לא? שתי דעות בשולחן ערוך מרן מחמיר. יש דעות שאין, יש, מחלוקת משולשת, הרמב"ם אומר שאין, אחרים אומרים שיש. באמת לא היה מחלוקת, יש מסבירים. אם תגיד שנטע רווי זה סתם כמו תרומות ומעשרות, סתם מוקש למעשר שני, אז לא צריך להיות בחוץ לארץ, אין תרומות ומעשרות בחוץ לארץ. אבל אם תגיד שנטע רווי הוא בשנה הרביעית יהיה כל פריו, כלומר, 3 שנים שהיו אסורים בהנאה משום אורלה, בשנה הרביעית זה נהפך להיות נטע רווי, אתה צריך לבדות את זה. אבל זה מדיני אורלה, אם זה מדיני אורלה, צריך לנהוג גם בחוץ לארץ. אז אומר הדרך אמונה שבעצמו, אני חושב שעוד אחרים אומרים, שחכמים אומרים, למה יש נטע רווי בשל גוי? הרי יש קניין לגוי בסוריה להפקיע מקדושת הארץ. אז למה יש לו? הוא אומר, כיוון שאם נגיד שנטע רווי זה המשך של אורלה, כמו שיש אורלה אצל גוי, אורלה וקהילה הכרם יש גם אצל גוי, כי גוי לא מפקיע איסורים, גוי רק אין אצלו מצוות. אורלה וקהילה הכרם זה איסורים, מעשרות זה מצווה, אין מצוות אצל גוי, אבל אורלה ונטע רווי זה איסורים. אז חכמים אומרים, כיוון שכרם רווי זה חלק מאורלה, לכן זה נוגע גם אצל גוי. אז מוריי ורבותיי, סיכום הדברים. רבי יהודה אומר, אין לנוכרי כרם רווי. למה? מדובר שיש קניין, מדובר בסוריה, שיש קניין לגוי להפקיע, אז כמו שאין תרומות ומעשרות, גם לא נוהג נטע רווי. זה כמו שלא נוהג מעשר שני, לא נוהג נטע רווי. חכמים אומרים יש לו. למה יש לו? הרי מדובר שאין קדושת הארץ. יש פה 2 הסברים. הסבר שכתוב ברמב"ם, אם הגוי בא לנהוג נטע רווי, כמו הרמב"ם פה פירוש המשנה אומר, כמו שלגוי יש מצוות לגוי, יש להם מצוות מסוימות, הם יכולים להקדיש, אז זכותו לחשוב לפני שזה סמדר, שהוא רוצה שיחול על זה מצוות נטע רווי וזה חי. אבל זה חידוש, ובראשונים אחרים לא הביאו את החידוש הזה, וגם לא נימקו.
מסבירים, אחרונים, מובא בדרך אמונה ביאור הלכה שם, שאולי הפשט ברבנן, שרבנן סוברים, כיוון שנטע רווי זה חלק ממצוות עורלה, וכמו שעורלה נוהג גם אצל גוי, כי עורלה זה איסורים, זה לא קשור ודאי שעורלה נוהג גם אצל גוי, אז גם נטע רווי נוהג. למה רב העורלה יש לי? אומרת המשנה הלאה, תרומת הנוכרים מדמת וחייבים עליה חומש, ורבי שמעון פותר. פה המשנה מסבירה לנו את הרישה. אמרנו ברישה שהנוכרי והכותי תרומתן תרומה ומעשרותיהן מעשרות. כן, שלגוי יש כוח להכיל תרומה, רבנן סוברים זה דין דאורייתא. כמו שהוא יכול להקדיש, הוא יכול גם להפריש תרומות ומעשרות וזה חל מדאורייתא. לכן זה מדמע. מה זה מדמע? אם התרומה נפלה לתוך 90 שאים אחרים, זה לא בטל ברוב עד שיהיה 100 כנגד. זה מדמע וחייבים עליה חומש. אם יהודי אוכל בשוגג תרומה, הוא צריך להוסיף חומש, וחמישיתו יוסף עליו. אז גם התרומה הזאת שהגוי עשה, אם אכל את זה יהודי בשוגג, הוא צריך להוסיף חומש, כי זה חל מדאורייתא. ורבי שמעון פותר. רבי שמעון אומר, כתוב בני ישראל בתרומות, להפוך כגוי שהוא לא יכול להכיל תרומות ומעשרות. זה חל רק מדרבנן, ממילא זה לא מדמע ולא חייבים על זה חומש. אז לפי רבנן תרומות ומעשרות שגוי יכיל זה דאורייתא, ולפי רב שמעון זה רק מדרבנן. אז מוריי ורבותיי, אני רוצה עכשיו להוסיף כמה דינים, אבל לפני כן, אף על פי שכבר הסברנו את זה טוב, אני רוצה לכלול עוד פעם את הדברים שלמדנו. יש לנו פה במשנה שתי מחלוקות. מחלוקת אחת לגבי תרומות ומעשרות, רבנן אומרים זה חל מדאורייתא, רב שמעון אומר שמיעוט בני ישראל. לפי רבנן זה חל מדאורייתא, שאלנו, טוב, הגוי יכול להכיל, אבל הרי הפירות פטורים. אמרנו לא, הפירות לא פטורים, אין קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ. מצד המרוח מדובר שהגוי לא מרח. מי רח את זה, ישראל או שזה לפני מרוח? אמרנו שלפי הרמב"ם זה גם פירות פטורים בוודאי, שמרח אותם גוי, אם הגוי יפריש עליהם תרומות ומעשרות זה יחול גזירת רבנן. לגבי נטע רווי, כרם רווי, איך הסברנו את המחלוקת? מדובר בסוריה, שיש קניין לגוי בסוריה, לכן רבי יהודה אומר, גוי הפקיע את זה מקדושת הארץ, כמו שאין תרומות ומעשרות שגוי קנה שדה בסוריה, כך אין רווי, כי רווי דומה למעשר שני. רבנן אומרים חולקים עליו. מה רבנן אומרים? הסברנו שתי הסברים. אמרנו, הרמב"ם אומר שאם גוי בא לקיים מצוות רווי זכותו, אם הוא חשב על זה לפני שזה סמדר, אינני יודע להסביר למה גוי זכותו להכיל נטע רווי על פירות פטורים, ואין זכותו להכיל תרומות ומעשרות על פירות פטורים. לא יודע למה דווקא פה יש לו פתאום זכות לקחת פירות פטורים מנטע רווי, הרי יש קניין, ולהכיל. לא יתברר. אחרים הסבירו שלמה לפי רבנן יש נטע רווי, כי נטע רווי זה חלק מהעורלה, ועורלה יש גם אצל גוי. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף כמה דינים חשובים, שזה עניינים כלליים בכל ענייני תרומות ומעשרות, שקשורות למשנה שלנו, בדין של גוי. אמרנו שאין קניין לגוי בארץ הקודש להוציא אותם מחיוב תרומות ומעשרות, רק מרוח הגוי פותר. מה פירוש מרוח הגוי פותר? יש מחלוקת בראשונים גדולה שלא הוכרעה, האם הפירוש כשהגוי ממרח את הפירות הוא פותר, כשהגוי הוא הפועל, אם יהודי לוקח גוי שימרח לו את הפירות, שיסגור את הקרטונים, יחליק את הערימה, אז הוא פותר מתרומות ומעשרות, כי הגוי עשה אותם, או שהפירוש הבעלות של הגוי בזמן המרוח פותר. כלומר, אם בזמן המרוח של הפירות השדה נמצאת אצל הגוי, אז גם אם ישראל ימרח זה פטור. לא הפעולה של המרוח של הגוי פותרת, אלא הבעלות של הגוי בזמן המרוח. נפקא מינה, אם הבעלות ישראלית והפועלים גויים, או הפוך, הבעלות של הגוי והפועלים ישראלים. אם אנחנו אומרים שהפועל הממרח, אז אם הישראלים מרחו זה חייב, ואם הגויים מרחו, הפועלים הם גויים פטור. אבל אם נגיד תלוי בבעלות, זה לא קשור מי מרח, אכפת לי של מי זה. עד כדי כך שבמשפטי ארץ הביאו שאדם שיש לו שדה, לא טוב שיביא פועלים חלקם יהודים וחלקם גויים למרח לו את השדה. מה זה למרח? לקטוף ולסדר בתוך הארגזים, זה נקרא מרוח.
כי אם תגיד שזה תלוי בפועלים, אז הפועלים הגויים שסוגרים את הארגזים, אז הפירות פטורים, והפועלים היהודים שסוגרים זה חייבים, ואז יהיה מהפטור על החיוב, אם זה תלוי בפועלים, אבל אם זה תלוי בבעלות, אין שום בעיה. זה נידון אחד. עכשיו הנידון העצום השני שחייבים לדעת אותו, שזה נחלקו אבות העולם, זה מחלוקת שהתחילה לפני כמה שנים, ש"ל, כמה זה? 400 שנה, מזמן מרן הבית יוסף, המביט והבית יוסף. היה מנהג מדורות עולם, כמו שכתוב בבית יוסף עד היום, רוב בית ישראל נהגו ככה. הם אומרים שגוי אין לו כוח להפקיע מקדושת הארץ. סובר מרן הבית יוסף, פשט ברמב"ם, שאין לו כוח להפקיע מקדושת הפירות חייבים, עד מילי כשהם יגיעו ליד ישראל. אבל כל עוד שהם אצל הגויים, הפירות פטורים. מה הדוגמה? גוי שיש לו ענבים בכרם, והוא קצר אותם ומריח אותם, או שלא מריח אותם, זה לא משנה. כשבא יהודי לאכול את הפירות של הגוי, יכול לאכול גם אכילת קבע. הפירות לא חייבים בתרומות ומעשרות. פירות של גוי של שביעית, בשנה השביעית. אומר מרן הבית יוסף, אם הם צמחו אצל הגוי, אין קדושת שביעית. למה? אבל אמרנו שאין קניין לגוי להפקיע מידי, אין קניין מקדושת הארץ. אומר מרן הבית יוסף, אין לו קניין להפקיע מקדושת הארץ כל זמן שזה אצל ישראל. דווקא מינה, שאם אתה קונה ענבים מגוי, ואתה סוחט אותם ענבי יין, כשאתה קונה מגוי ענבים, ואתה סוחט אותם שאתה עשית את הגמר מלאכה, אז הענבים האלה חייבים בתרומת ומעשרות מדאורייתא, כי אין קניין לגוי להפקיע מידי קדושת הארץ, את המרוח אתה עשית, וזה עכשיו אצלך, אתה עשית את הגמר המחייב. אבל אם הפירות אצל הגוי גם אפילו לפני מרוח, כיוון שיש לגוי קניין פירות, ממילא אין על הפירות קדושת שביעית ולא חיוב תרומות ומעשרות. כלומר ככה, אפשר להגיד זה במילים כאלה, שלמה זלמן אוירבך ככה הוא מגדיר, בקרקע אין לו כוח להפקיע, הקרקע היא קדושה, אין לו כוח להפקיע את הקרקע מקדושת מצוות, תרומות ומעשרות ושביעית, אבל יש לו קניין בפירות, והפירות לא קדושות כיוון שהם אצל הגוי, ולכן בשנה השביעית, כיוון שהפירות גדלו אצל הגוי, אין שם קדושת שביעית. לגבי תרומות ומעשרות, אם הגוי ימרח או לא ימרח, אם היהודי רוצה לאכול את זה אצל הגוי, אין קדושת שביעית, אין קדושת תרומות ומעשרות. רק כשהוא קונה את זה מהגוי והוא ימרח, אז יהיה הדין של תרומות ומעשרות מדאורייתא. לעומת זה המביט והמארית הבן שלו, והחזון איש שהתחיל להנהיג את זה בארץ, הם אומרים שאין קניין לגוי בארץ הקודש להפקיע בתרומות ומעשרות, אין לו לא קניין גוף ולא קניין פירות, הקניין פירות שלו לא מפקיעים את הפירות בתרומות ומעשרות, ופירות שאצל הגוי יש עליהם שביעית, יש עליהם חיוב תרומות ומעשרות, אלא אם כן הגוי מרח, והמרוח יפתור אותם מתרומות ומעשרות, אבל קדושת שביעית חייבים. אז שוב, המחלוקת הגדולה מאוד, כשאנחנו אומרים אין קניין לגוי להפקיע מתרומות ומעשרות, להפקיע מקדושת הארץ, סובר מרן הבית יוסף והמנהג מדורות, שהוא לא מפקיע מקדושת הארץ, אבל הפירות, האדמה קדושה, אסור לעבוד באדמה בשביעית אצל הגוי, מדאורייתא יש אומרים, כן? אבל הפירות, קניין פירות שיש לו בפירות, אין עליהם קדושה כל זמן שזה אצל הגוי. כשזה בא ליהודי, אם היהודי יהיה מרח, אז יהיה חייב. הלכה למעשה צריך להיזהר מאוד, מי שקונה ענבי יין מגוי, וענבי יין, הרי החיוב של תרומות ומעשרות מתחיל בזמן המרוח, הרי לפי מרן הבית יוסף וסיעתו, כל זמן שהפירות עדיין אצל הגוי, אין פה חיוב על הפירות. מתי מתחיל החיוב? רק בזמן המרוח. אז אומר הרב שלמה זלמן אוירבך במעדני ארץ, תיזהר, אל תפריש תרומות ומעשרות לפני שעשית יין. תמיד אז לא מפרישים תרומות ומעשרות לפני גמר מלאכה, אבל תמיד זה חל. פה אם הוא יפריש זה לא יחול, למה? כי כל זמן שזה אצל הגוי לא מתחיל החיוב, כי יש קניין פירות לגוי. מתי מתחיל החיוב? רק כשהוא ממרח. אז אם הוא יפריש לפני כן, זה כמו אחד שיפריש חלה, שעושה חלתו קמח שאינה חלה. החיוב מתחיל כשאתה ממרח.